גברים בעצם לא מתבגרים, רק הצעצועים שלהם משתנים לאורך השנים, ולפעמים גם זה לא. שמי ארנו, אני בן 46, אבא לארבעה ילדים, חבר במועדון רותם בכרמיאל. גיל זה בעצם רק מספר, זה אולי נשמע כמו קלישאה, אבל אני באמת מאמין בזה. באליפות העולם האחרונה הצגתי את המדינה בנשק מות. אני לא רואה שום הבדל בין בחור בן 22 לזקן בן 46, ברגע שנכנסים לזירה הכל נשכח. למזלי אני זוכה לפרגון ולתמיכה מלאה, הן על ידי אשתי והן על ידי הילדים שלי. אני מנסה בעצם ללמד אותם דרך הספורט הזה שיש הפסדים בחיים ויש ניצחונות, וזה סוג של דוגמה אישית, ואנחנו עושים את זה באהבה גדולה. אני מקווה להמשיך ולייצג את המדינה בעוד אליפויות עולם, והיות ואני נורא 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 אוהב מינקות, אפשר לומר, את כל מה שקשור לאומניות לחימה, אך מצד שני גם מתעניין בהיסטוריה, מבחינתי זה סוג של חלום שמתגשם ששניהם נפגשים. וזה תמיד משעשע אנשים שרואים מהצד שלפני קרב יש חיבוקים ונשיקות, ואחרי קרב חיבוקים ונשיקות, ובמהלך הקרב זה נראה כאילו הם מנסים להרוג אחד את השני. אני נולדתי בצרפת, שאותה נבחרת, אותה אני מאוד מאוד אוהד, עד הקרב נגד ישראל.